ערב טוב לכולם, אני אספר ככה בקצרה. הילד שלי בעצם נולד רגיל, לידה רגילה, הכל היה בסדר, והוא חוסן לצוות B וחוסן לחיסון השני שנותנים. ויטמין K, והכל היה בסדר ותקין, אבל בעצם עם הזמן ככה ראינו שהוא לא מגיב כל כך טוב לחיסונים, בעיקר לחיסון המחומשת שהגיע בגיל 3 חודשים, עשינו את זה קצת באיחור. בגיל 3 חודשים אחרי החיסון הוא בכה נורא נורא והתחיל בעצם לפרכס. בהתחלה לא הבנו שזה פרכוס, חשבנו שזה סתם, הוא נבהל ממשהו, ובעצם בסופו של דבר אחרי כמה ימים הוא התחיל להיות חולה. אחרי שבועיים שניסינו לטפל בו במחלה, הגענו לבית חולים עם חום מאוד גבוה ופרכוסים נונסטופ. אחרי שהשתחררנו בעצם הופכנו עם אפילפסיה, וכחצי שנה עד שהצלחנו לאזן את מצבו. במהלך החצי שנה הזאת הוא פרכס כ-80 פעם ביום. כן. והיום יש לו בעצם האפילפסיה מאוזנת, והוא עם עיכוב התפתחותי מאוד ניכר, הוא בן 2, עדיין לא הולך, לא מדבר, הוא בשיפור, משתפר כל הזמן, אבל העיכוב שם, אין מה לעשות. אחרי כמה זמן עשינו גם בדיקות גנטיות, בעצם ניסינו לברר, הרופאים אמרו כל הזמן שזה גנטי, מהדקה הראשונה טענתי שזה חיסון, הייתה לי מין הרגשה כזאת, אבל הם אמרו לא נורא, לא נורא, תמשיכי לחסן חוץ מחיסון שאלת. והמשכנו לחסן כרגיל, הוא מחוסן מלא, כולל גיל שנה, ואחרי גיל שנה בעצם החלטתי שאני מתחילה ללמוד את כל הנושא, ואז התחילו ליפול לי הרבה הסימונים, ומאותה דקה הבנו שאנחנו מפסיקים לחסן אני ובעלי. זהו בעיקרון, אני לא יודעת, קצת איבדתי חוט מחשבה. הבדיקות הגנטיות, בעצם כן גילו לו בעיה גנטית, הבעיה מאוד מאוד נדירה, רק לא יש את זה בכל העולם. זה מה שהתגלה, זה מה שהתברר, הרופאים לא מכירים את הבעיה, הם לא יודעים איך לטפל בה, באופן כללי בבעיה גנטית אין איך לטפל. זהו, אנחנו עדיין בבירורים, מנסים לברר מה ואיך. אני כאן בעיקרון היום בתור אימא שעשתה טעות אחרי טעות אחרי טעות, שעל הדקה הראשונה עוד מההיריון שחוסנתי ו... ישר התחילו לי צירים, כמעט הגענו לבית חולים, כבר אז הייתה לי נורא אדומה, והתעלמתי, התעלמתי, התעלמתי. יש לי מסר מאוד קצר של לא להתעלם, באמת להקשיב למה ש... לכל הרמזים, הם שם. זהו, אני חושבת שאמרו כאן הרבה לפניי, את כל מה שיש. זהו, תודה רבה. תודה. הרופאה הנוירולוגית שמטפלת בו עד היום, בעצם אמרתי לה, זה, יש הרגשה שזה מחיסון, והיא אמרה, זה יכול להיות מחיסון, אבל הוא היה כל כך קטן שקשה לדעת. זאת אומרת, בגיל 3 חודשים שהילדה הזו התפתח מאוד מאוד טוב, ודווקא הייתי אומרת שהיה לו טונוס יותר גבוה מנמוך, שהיום זה בדיוק ההפך. היא במילים אחרות של אלה. זה יכול להיות שזה על בסיס גנטי. הקטע המוזר הוא שדווקא הם אומרים שזה לא חושדים בגן הזה, הם רוצים לעשות עוד בירורים גנטיים. יש לנו שני רופאים שבדקו, אחת אומרת שזה כן זה, השנייה אומרת שזה לא זה. קשה לדעת. מה שכן, זה לא היה לפני זה. 3 חודשים ראשונים הוא היה ילד רגיל, אם אפשר להגיד. כן. אני ממש מתקשה להגיד, אני חושבת שכן בחיסון של גיל שנה מאוד הרגשנו את זה. אני חושבת שהיה
עוד יותר נסיגה, היה כבר כמה מילים שהוא כן כאילו שחזר וכן פתאום התחיל קצת, לא מילים, עברות מסוימות שנעלמו לתקופה די ארוכה אחרי החיסון, אבל בעצם מה שקרה שילד עם אפילפציה, התהליך ריפוי שלו הוא מתחיל עם תרופות, תרופה ועוד תרופה ועוד תרופה. התרופות האלה מחבות את הילד, מחבות את המוח, זה תרופות פסיכולוגיות מאוד מאוד חזקות. הפסיכיאטרות, סליחה. אז קשה מאוד לדעת אם זה היה ספציפית גם מחיסון. מה שכן אני יכולה להגיד שלפני זה, כן, על כל חיסון הוא הגיב מאוד לא טוב. וכשהוא שמנו גם את הרמז הזה בצד והמשכנו לחסן. בבקשה, קצר.